שלום לצופים והצופות של על חלל. השבוע היה לי התענוג הגדול לפגוש את האומנית נעמה צבר בגלריה פול קסמין בצ'לסי. היא פתחה תערוכה ב-12 ליולי שנקראת Trans Boundaries. יש בה שימוש מרובד בחומר, בצליל. זאת אומרת, אם אתם נכנסים לתוך הגלריה ויש לכם איזושהי אינטראקציה עם העבודה, אתם פשוט יכולים לנגן עליה, להפוך לחלק מהעבודה, ודרך המגע הזה, דרך האינטראקציה עם העבודה, ליצור את הפעולה שלה בתוך החלל. שזאת גם פעולה שהיא מותאמת לחלל עצמו, אבל מדברת גם על היחסים שלכם, של הצופה או הצופה עם העבודה עצמה, ושל עבודות בכלל, של חומר עם גוף. היא בוחנת את הגבול הזה בין חומר לגוף, זה מרתק. ביקשתי מנעמה שתספר קצת על העבודה שלה, בואו נשמע מה היא אומרת עליה. אז עבודות הן עבודות הלבת, זה גוף עבודות שהבאת עליו מאז 2012. וזה עבודות שזה לבת, שיש בהן, אני מכניסה חומר נוסף, שתן להם את האפשרות להיות יותר קשיחות ולעמוד ביותר מתח. ובעזרת מיטב פסנתר וטיונר של גיטר הבאס, אני בעצם מעצבת את הצורה שלהם. והמיטר, שהוא גם נותן את הצורה של העבודה, הוא גם פעיל. משמע, בתור צופה, צופה, אפשר לבוא ולפרוט על המיטר, ויצא סאונד. ובמובן הזה, העבודות באמת, ברגע שהן מופעלות, חוצות איזשהו גבול, אחד מהגבולות שהן חוצות, זה הגבול של בין מקום של יצירת אומנות פסל, למקום של כלי נגינה, בין המקום הוויזואלי לסונארי, סדות פעולה שונים. אז בואי נראה את אנחנו נגיד, כן, אפשר. לעשות סאונד. לעשות סאונד, כן. אחת מהעבודות אני מבטיח, וזו ספציפית עבודה שיש לה פחות מתח, ולכן גם הסאונד שלה הוא מאוד נמוך. בואי נעשה קלוסאפ של זה. ועל ידי התנועה של הגוף שלי כלפי האובייקט אפשר לשנות את התו. העבודות של נעמה מלאות בשכבות של משמעות מבחינת החומר, מבחינת הצבע, מבחינת האינטראקציה, וזו תערוכה שקודם כל כיף לבקר בה, אפשר לנגן על העבודות, ודבר שני, היא מאוד יפה ויזואלית, שהיא גם פועלת בכמה רמות שנכנסים לתוך החלל וחווים אותה. אז תודה לנעמה. זאת ההמלצה שלי לשבוע, תערוכה של נעמה צבר בגלריה פול קסמין, ואני מאוד מרביץ להגיע ולראות אם יש לכם את ההזדמנות. אז עד שבוע הבא, ביי!